ערב שבת שלום, אחים ואחיות יקרים. ערב שבת שלום, מבורך. אנחנו נכנסים לפרשת שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען. אנחנו בפרשה הזאת רואים את העניין של ללמוד מטעויותיהם של אחרים. הרי רש"י מתחיל במקום, למה נסמכה פרשת שלח לפרשת מרים, הרי סוף פרשה קודמת, פרשת בעלותיך, ראינו את העניין של מרים הנביאה, ותדבר מרים ואהרון במשה, על אודות האישה הכושית, ומרים לקתה בצרעת, והם ראו ולא למדו מוסר. אומר רש"י, לפי שרשעים הללו ראו ולא למדו מוסר. לכן נסמכה. ראיתם איך רש"י קורא להם רשעים הללו. למה הם רשעים? כי הם לא למדו מוסר. מכאן נלמד שמי שרואה, מתבונן בהיסטוריה ולא לומד מוסר, הוא נקרא רשע. למה? כי היה לך ללמוד. אתה לא נמצא בעולם הזה לבד, ואין לך תקדימים לפני כן לראות מצבים שקרו לאחרים. אתה יכול ללמוד. אז למה אתה נשאר אותו דבר? למה אתה לא רואה שהדרך הזאת היא לא טובה, הדרך הזאת היא מקולקלת? הדרך הזאת היא הרת אסון? אתם יודעים שהרוצח הראשון בעולם היה קין. וכשהקדוש ברוך הוא מעניש אותו, אז הוא בחמלה. הוא לא הרג אותו. הוא נתן לו נבנה תהיה בארץ. למה שמקל בעונשו? מי שהורג צריך למות. אתם יודעים למה? כי קין לא היה לו ממי ללמוד, הוא היה הרוצח הראשון בעולם. מי שאין לו ממי ללמוד, אז אין עליו הרבה טענות. אותו דבר, תראו דור הפלגה. תראו. דור המבול, מה היה איתם? איזה עונש קיבלו? אחרי 120 שנה המתינו להם. אבל תראו את סדום ועמורה, מיד, שם פרק אותם, למה? תן להם גם 120 שנה. לא. לדור המבול לא היה ממי ללמוד, הם היו ראשונים שעשו את השיטות הזאת. אבל את סדום כבר יכלו ללמוד בדור המבול, אמרו למדתם? אז העונש הוא מהיר. לכן רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. כל אחד ואחת. ללמוד מההיסטוריה. היסטוריה זה לא ללמוד את זה בשביל ללמוד, וואי איזה יופי. זה כדי ללמוד ממנה, להפיק ממנה את הלקחים. ואשרי אדם שיודע להפיק לקחים מכל דבר, אין של עצמו, להפיק לקחים מה שקרה לו עצמו, ואין משל אחרים. חכם לומד מטעויותיהם של אחרים, והטיפש אפילו מטעויות של עצמו לא לומד. לכן, כולנו יחד נתחזק, ובעזרת השם יתברך, ככה נגיע לישורת אמיתית. לגאולה שלמה, במהרה בימינו, אמן, שבת, שלום וברכה.